מספרים, 03-9-551-551, נובמבר באילת, 21 בנובמבר, סוף שבוע, במלון הווילות. מי שלא מגיע, זה בעיה גדולה. בדיוק, וזה לא רק מלון, זה מלון וילות באילת, מלון קלאב אין באילת. רגע, אז אני אביא את הילדים גם. תביא מי שאתה רוצה איתך, חברות החברים, תסגרו חדרים, 03-9-551-551, יאללה, מושיקו, ניפגש. המשך ישר.